נגיד בנק ישראל סטנלי פישר חושב שיהיה טוב. כיעל לתדמית המבוגר האחראי שדבקה בו הוא רוצה למנוע כל סימן להיסטריה. כך נראתה גם מסיבת העיתונאים שלו השבוע. הוא פתח בהכרזה שהמשק הישראלי נמצא במצב טוב וצריך רק לשמור עליו. גם אם גוש היורו יתפרק אמר פישר לא נורא, כולם כבר מתכוננים לזה. גם ארצות הברית הוא המשיך במצב ממש סביר. לא להיט אבל סביר. אז לנו בישראל בטח שאין מה לדאוג. לא נדבק, מרגיע. אלא שזאת הערכה אופטימית מדי. המערכות הפיננסיות בעולם שלובות זו בזו. חסרונות של אזרח מדינה אחת נמצאים במדינה אחרת, שהחברות שלה מבטחות בנקים במדינה שלישית, וכן הלאה. כך הרי מפזרים סיכון, אבל כך, צריך לזכור, גם מדביקים סיכון. תוכנית הצנע באירופה ומצבה של כלכלת ארצות הברית, בהכרח ישפיעו על כלכלת ישראל. כך שתחזית הצמיחה של פישר, 3.2%, עלולה להתברר כברודה מדי. אפשר רק לקוות. שהמבוגר האחראי צודק, ושבעוד שנה הוא שוב יוכל להגיד, אמרתי לכם. הציבור הישראלי אולי מוטרד עכשיו מסוגיית הגרעין האיראני, או מההאטה הכלכלית שבפתח, אבל שר הביטחון עושה רושם מודאג מדברים אחרים, בעיקר מאיך הוא נתפס. בשבוע שעבר הוא טרח להבהיר שנתניהו וברק זה לא בובליל ובשבקין. אחרי שהסביר מה הוא לא, השבוע התפנה ברק להבהיר מה הוא כן. ובוויכוח עם שר האוצר על הגירעון בתקציב אמר, יש כמה חתני פרס נובל וכלכלנים כמו רוביני שחושבים בדיוק כמוני. אולי זה מה שצריך להדאיג את הציבור יותר מכל. לא ברור באיזה סרט ברק חי, אבל נותר רק לקוות שזה לא אחד מהסרטים האלה, בהם הגיבור חייב להפציץ משהו בסוף, כדי להיות בטוח שהוא מלך העולם. מריו מונטי הוא אב לשניים, שבימי ראשון הולך עם אשתו אלסה לכנסייה. הוא כלכלן מוערך עם תואר מאוניברסיטת ייל, שבתקשורת האיטלקית מכונה האנגלו-סקסי. הוא עמד בראש קבוצת חשיבה אירופית נחשבת, וגם חובב מושבע של תולדות מצרים העתיקה. גם אם היה צריך להרכיב בהזמנה את האנטיתזה המושלמת לסילביו ברלוסקוני, אי אפשר היה להמציא את מריו מונטי. כבר עתה ברור שהוא לא יספק לתקשורת ולציבור את החומרים העסיסיים שהם רגילים לקבל מראש הממשלה שלהם. בדרכו למיסת יום ראשון, לפני שהתיישב במשרדו כדי לשקוד על הקמת הממשלה, מונטי רק הסכים לומר, מזג אוויר נפלא, הלוכן, לא אולי הנימוסים הבריטיים שלו יועילו לכלכלה האיטלקית יותר מחוכמת הרחוב של ברלוסקוני. השכונה המתוכננת סביב אתר העתיקות מגדל צדק בראש העין, אמורה להיות גולת הכותרת של הפתרון הממשלתי למצוקת הדיור בשנים הקרובות. 12,000 יחידות דיור אמורות לבנות בה, והשבוע פרסם שר השיכון אטיאס תוכנית לשיווק קרקעות גדולה שהיא כלולה בה. אבל הקבלנים ספקנים, דבר עם העירייה אמרו לי שם. הם רמזו וצדקו. כשנה לאחר מסיבת העיתונאים שבה הרעיפו, אטיאס וראש העירייה, משה סיני, מחמאות זה על זה, מסתבר שסיני הוא אחד המתנגדים הבולטים למכירת קרקעות בעיר שלו. החוק קובע שאני צריך להשקיע מיליארד שקל במבני ציבור, אומר סיני, אבל האוצר נותן לו רק 30 מיליון. אם לא תהיה ברירה, הוא אמר, אלך לבית המשפט. זאת לא בעיה מקומית של ראש העין. מדובר בדבר שקורה בכל מתחם גדול שמתוכנן במדינת ישראל. בדרך כלל משרד הפנים ומשרד השיגון הם אלה שמתכננים, ותמיד תמיד האוצר הוא זה ששולט בתקציב. עד שלא תקום פה ועדה אחת או רשות אחת, מרכזית שתתכנן יחד ותתקצב יחד את תוכניות הבנייה הגדולות, נמשיך לשמוע הבטחות ולגלות שהתוכניות תקועות.